למידה במכון ויצמן מאוד מעשירה. חוץ מהקורסים שיש פה והמחקר האישי שאתה עובד עליו, יש פה הרבה הרצאות אורח של מרצים מהעולם שבאים לדבר על המחקר שלהם, שהוא יכול להיות בכל מיני תחומים. עצם האפשרות של לדגום עולמות שונים כל פעם למשך 3 חודשים ולהבין לא רק מה הכותרת, אלא גם מה העשייה עם הידיים, אני מרגיש שזה נותן לי כלים לקחת החלטה יותר מושכלת ונכונה, איפה אני אעשה תזה ואיפה אני ממשיך את הקריירה שלי. אם יש איזושהי בעיה שאני עובדת עליה, שמי שהכי מבין בה יושב בשוויץ או בארצות הברית, אז אני יכולה היום בצהריים לקבל את הטלפון שלו ולדבר איתו. חוץ מזה אני גם יכולה לטוס אליו ולשבת ולעבוד איתו כמה ימים אם אני צריכה. הכל מבוסס על קשרי חברות, וזה פשוט יתרון נהדר.